חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא. תסבירי להם איזה גובה ירדת. כל ההר הזה. רוצה להגיד משהו? אנחנו חצי ממש 30 מטר. זה הלמעלה וזה הלמטה. והנה אברהם עושה לנו שלום. מה מערכת קפה? איך אני מגיע? מורי! כל הכבוד בבי! אני מצלם, אל תדאגי! עכשיו עומדים לעלות את ההר הזה, בואו אני אצלם לכם אותנו עולים את זה, זה יהיה מטורף. אימא'לה, אוקיי, אנחנו עומדים לעשות, אנחנו עושים את זה, אנחנו בזה, אנחנו בתוך זה, אימא'לה. מה, להחזיק חזק, לא בדלת. לא בדלת? להחזיק פה, להחזיק פה, מחזיקים. וואי, אני מפחדת, אימא'לה. נוריד זום קצת, נוריד זום, אימא! תגידי אביבי, תמונות את לא אוהבת, ואיך את בסרטי וידאו? אני מעלה את זה ליוטיוב. אני מעלה את זה ליוטיוב. שיר עליך. מורי, ספרי לנו על ים המלח. מה למדתי לבקבוקים. לא מייצאים לך בפיתה? תכף אני בא, תני לי לשבת. יש לנו עוד מים באוטו? שיר עליך, על כל מה שראיתי רק לה, יש לי טעם של מי מלח באוטו. בפניך. מי זה הספלוץ? מי זה הספלוץ בזמן האוכל? עכשיו הם מביאים עם מפליץ באוטו. הכל היה כל כך יפה בעיניך. מישהו יגיד שהוא מפליץ אבא. מי הפליץ? זוכר את השבילים בבית הספר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום אל תוריד, היום הולדת למורי. חזק. מבקשים משאלה, אולי תקבלי את נחל רחב.
מזל טוב! אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. אבא, הבית הישן מזמן איננו, עברנו, התקדמנו, השתננו, ממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר, במה שכל אחד חשב שחסר לו. על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח, ולא תמיד הבנתי איך, כי לא הכל הולך. אני שונה ממך אבל מאוד כמוך. הנה זה מצלם. איציק, אתה יודע איפה הברקס? שלא יהיה בעד עליהם. תאמין לי, אני כל כך הרבה זמן בסין לא נהגתי בריקשה וסוף הנהג מאחורה לידי והוא צ'יפה. רגע, זה מצד שמאל, איפה מוסקבה? מוסקבה, אוקיי? איתי דה? סע לאט יא מניאק, סע לאט, תסתכל על הגדר. מה סתום את הפה? שלא עשה תאונה. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. אל תעשה עלי פרקים. אבל מה אמרת מקודם שאני יודע שמה? שאמא אוהבת אותי. מאיפה את יודעת? שהיא אמרה לי. היא אמרה לך? כן. היה כל כך יפה. היא לא טובה קוראים, הוא בטח לא ארסית. היא תעדיף לבלוע פירות ולא זבובים, היא גרה על עצים שם בין ענפים. היא גרה על העץ קופיף, נו מה איתך? אמא מסתתרת שם, ממש מעל ראשך. מתוך החדר מה את עושה? ולאן את נוסעת? אוטו. אוטו של מי? אבא. ולאן נוסעת? עם המבט המאושר אוטו. טוב. עשית? אוטו כזה. נכון. אין. אלופת העולם. בעקבות לנו החוץ שלנו שמה. נסגור? לא! אמרתי, זה מצחוק! שחביץ קוראים לחוצה. אבא, זה עליך. תיזהר. וואלה, אני לא, מה טוב? תשאיר פה. תשאיר פה. רואה? רואה בה?
תמיד